המגזר השלישי חזק הוא עניין חשוב מאוד בישראל, כיוון שהוא מטפל בחוסנו של העורף. הוא חשוב במהלך כל השנה ובמהלך ימי מלחמה על אחת כמה וכמה. במבצע צוק איתן ראינו כיצד עמותות רבות מתגייסות כדי לטפל באימהות חד-הוריות, בילדים בעלי מוגבלויות וכולי, ובעצם נכנסות לתוך נעליה של הממשלה. העמותות שעושות את הדברים האלה גילו שמדובר בתהליך יקר ככל שהלחימה הולכת ומתארכת. מצד אחד המשאבים שלהם מתקלים, מצד שני תהליך גיוס התרומות נפגע. נמצאים איתנו היום באולפן שני אנשים שעוסקים במגזר השלישי כל הזמן, אריה רוגל, מנכ"ל מנהיגות אזרחית, ארגון הגג של עמותות בישראל, שלום. שלום. ושוקי ארליך, לשעבר ממייסדי אמדוקס, והיום יו"ר יכולים נותנים, שלום לשניכם. שלום טובים. אתה פנית, אריה, לאחרונה לאוצר, וביקשת בעצם סיוע לאותן עמותות שקורסות כלכלית. מה הייתה התשובה שקיבלת? התשובות שקיבלתי היו ראשית כל שלא קיבלתי שום תשובה. כלומר, אני פניתי פעם ופעמיים, ורק אחרי שפניתי בפעם השלישית והתחלתי להפעיל את התקשורת כדי שיפנו אליי, התחילו לגלגל אותי מאחד לשני בתוך מסדרונות האוצר. בהתחלה שלחו אותי לרחל, רחל זה לא שם של בחורה חמודה, זה רשות חירום לאומית, כן. ואמרו לי, תגיש לשם בקשה ותראה מה אתה צריך. אבל מה בעצם הייתה הבקשה? מה ביקשת? הבקשה שלנו היא בקשה מאוד פשוטה. העמותות, שכפי שאמרת, בכל השנה עוזרות, בזמן מלחמה, בזמן איזושהי מערכה, לא קוראים לזה עדיין מלחמה, גם בעבר, ישר נחלצות, ישר מגייסות, יש להם את האפשרות להיות מאוד מובילים, okay. ומגיעות לשטח. לשטח זה אומר כל כמה, מה שצריך. כמה זה עולה להן, למשל, תן לנו כמה דוגמאות לעמותות שהשקיעו כרגע. אני יכול לתת דוגמאות מאוד פשוטות. כן. הדוגמאות יכולות להיות שצריך להעביר איקס ילדים, איקס קנים, איקס נכים, מהדרום לצפון. תן לנו דוגמה של עמותה שעבדה מאוד קשה, הוא עדיין עובדת, כמה זה עולה? עמותה כמו עלות, עמותה כמו איראן, עמותה כמו בית הגלגלים, נאלצה להשקיע בין מאות אלפי שקלים עד להרבה מאות אלפי שקלים, כאשר היא צריכה גם את הצוות וגם את המקום לינה וגם את הכלכלה וגם את הילדים לשכן במקומות אחרים. או בתוך המקומות שבהם יש פעילות, לדאוג לכך שחלק מהאנשים שרגיל פועלים אינם, לחזק אותם ולתת לאנשים. אוקיי, אבל מה שאומר לכם האוצר בעצם, זה אתם תאגידים פרטיים, אתם צריכים לדאוג לעצמכם, ובמהלך המלחמה גם יותר קל לגייס תרומות. מה שאומר לי האוצר, ויש לי את זה בכתוב, בשביל מה אתה צריך, כאשר אתם גייסתם 22 מיליון, אמנם הוויכוח אם גייסנו 22 מיליון דולר או 22 מיליון שקל, זה פעוט. אוקיי, ומה אתה אומר על זה? אני אומר, תגידו לי, למי גייסנו 22 מיליון, כדי שאני אוכל לפנות אליהם ולבקש את הכסף. אוקיי. נכון לרגע זה, האוצר, למרות בקשות שלוש פעמים ביקשתי, לא נותן לי את המידע הזה. האוצר בעצם, שוקי, לא רוצה לעזור למגזר הזה היום, הוא אומר, אתם פועלים במשך השנה באופן עצמאי, למה אתם מבקשים במלחמה שנעזור לכם? ואני לא מבין את ההגדרה של תאגיד פרטי לגבי מגזר שלישי, כי מגזר שלישי הוא בעצם הגוף שפועל בחברה האזרחית לקידומה וקידומם של השכבות החלשות בתוך החברה האזרחית. וזו מאמץ ציבורי, זה לא מאמץ פרטי. אבל אני שואלת שאלה, אנשים פרטיים תומכים בזה. אוקיי, האם הממשלה באמת צריכה לתמוך במגזר העמותות? אז מה שהממשלה צריכה לתמוך זה באנשים שחיים בעורף במצב קשה. אתן לך דוגמה. הוקם ארגון על ידי יהודית הקנתי יובל, שקוראים לו נטל, שעוסק בטראומה לאומית שקורית לאנשים כתוצאה ממלחמה ודברים דומים. בארגון הזה הושקעו עשרות מיליוני שקלים של תרומות של אנשים פרטיים מקשת רחבה של תורמים. וזה, הגוף הזה פעיל לאורך כל השנה ועוזר, והידע שלו מיוצא לעולם. אוקיי. כאשר מגיע שעת חירום, הלקוח מספר אחד של נטל צריך להיות הממשלה. הוא זה שצריך לבוא ולבקש ולממן פעילות של נטל באזורי הלחימה, כי היום אין מרכזי חוסן באזורים הרחוקים מהשבעה קילומטר. אז מה שבעצם אתה אומר זה שהמדינה משתמשת בארגונים, בעמותות כמו נטל, אבל מעשית לא רוצה לשלם עבור השירותים שלהם. בהחלט, יש לי אוסף רב של דוגמאות. יש ארגון מלבט, שהוא ארגון שעוזר בשיקום של אנשים שנים רבות. אנחנו ב-IVN עזרנו לו להקים חברת בת למסחור, ליצירת מוצרים, כדי שיהיה לו הכנסות עצמיות. והם פיתחו שירותים ניידים לנכים לזמן חירום.
הם שלחו 700 יחידות לדרום, רק מי ממנה זה עוד פעם, תרומות, באו אנשים ותרמו, ולא הממשלה שצריכה לספק מיגון עם פתרון לנכים. עכשיו, בעצם אנחנו יכולים לבוא אחת בטענות לממשלה ולהגיד, למה אתם לא מסייעים לעמותות האלה? ושתיים, לאנשים שיש להם המון המון כסף, שגם במהלך השנה לא ממש תורמים אותו, ואולי הגיע הזמן שהם יפתחו את הכיס בזמן מלחמה. כפי שאני אומר, כפי שאת יודעת, אנחנו יכולים נותנים, מאמינים, שאנשים בעלי יכולת יש להם מקום וצורך לתת הרבה יותר ממה שהם עושים היום. עם ישראל בכללותו תורם מאוד יפה, סך הכל 4.5 מיליארד שקל בשנה, רק בעלי היכולת יכולים לעשות הרבה יותר. בזמן, עכשיו, הממשלה לאורך כל השנה תומכת כתמיכה בעמותות מיליארד שקל. היא התומך הקטן בעמותות לאורך השנה. Okay. דווקא בזמן חירום, זה הזמן שבו עמותות נמצאות בלחץ בגלל תזרים מזומנים, אין להם, גם אם מגיעות תרומות, לוקח זמן לקבל את הכסף, אף אחד לא נותן הלוואות לעמותות, כן. ולכן במצב חירום לממשלה יש תפקיד גם בהזמנת שירותים לאוכלוסייה, וגם במימון הון חוזר לעמותות כדי שתשגנה את הרבה. יש שני דברים שצריכים לחזק. כן. גם פעמים הקודמות, והיו לצערי כבר מבצעים, את אותו תהליך הלכנו, ביקשנו, נדחינו, ביקשנו, נדחינו, ובסוף קיבלנו. מה קיבלתם בעבר? כל פעם קיבלנו בהתאם לקריטריונים שלאורך השנים הולכים ומשתפרים, הולכים ומשתפרים. זאת אומרת, אתה אומר שבסיכומו של... לא קיבלנו אף פעם 100% מהבריש. אבל יש פה גם בשורה טובה. מה שאתה אומר זה שאתם צריכים להיות פשוט נודניקים, לבקש שוב ושוב ושוב ולקבל. אם אני יכול... למה אני צריך להידפק כעני בפתח ולבקש את הכסף שממילא יתנו? כי הם משתמשים בעובדה שהעמותות הן הרבה יותר זריזות, הרבה פחות כבדות ומסוגלות מעכשיו לעכשיו לתת את השירות. הם לא מסוגלים להבין שכתוצאה מכך אנחנו גם מוציאים, לא רוצים, מבזבזים, משתמשים בכסף, אין לנו את הכסף השוטף. אז מה הולך לקרות להערכתם? מה שהולך לקרות הוא שאני כרגע מחכה לידיעה משמחת, ואני מחפש אותה כל הזמן במיילים או בטלפון, שיודיע לי מישהו ממשרד האוצר ויגיד, אתה יודע מה, קבענו את מוישה כזה וכזה, שידבר איתך. כשיבוא המוישה כזה וכזה וידבר איתי, אני אגיד לו, אנחנו לא רוצים להרוויח מהמלחמה דבר. אנחנו מוכנים 10% פחות מאשר ההוצאות שלנו. אוקיי, אתם רוצים לחסות? כמובן שזה כבר יקפצו עליי חברי המנכ"לים. אנחנו רוצים רק את ההוצאות אשר היו לנו, ואנחנו לא רוצים כמו שהסקטור העסקי, כי בסקטור העסקי השאר התחילו כל מיני... לא בנושא הפיצויים, אתם רוצים שיפצו אתכם על אובדן ההכנסות כרגע? יפצו אותנו על אובדן ועל הוצאות בעין. טלי, אני רוצה להגיד דבר אחד. אני חבר בשולחן העגול של ראש הממשלה לשיח תלת מגזרי, ממשלה, עסקים ומגזר השלישי. הוקם השולחן העגול אחרי מלחמת לבנון השנייה בגלל הטיפול הכושל בעורף אז. Okay. עבדנו שנים לבנות מערכים משולבים לטיפול בעורף. הגיעה מלחמה חדשה, השולחן העגול לא כונס, אנחנו מעל 6 שבועות מאז, וכל המערכות שהוקמו כשלו. Okay. והסיבה, אין משרד להגנת העורף שתפקידו היה לטפל בחיים אחרי העורף, יש פיקוד העורף שרק דואג לנפגעים, שלא יהיו נפגעים, ולא מטפל בחיים אחרי העורף. אז אנחנו בעצם קוראים מכאן, א', לכינוס השולחן העגול, וב', להקשבה מצד משרד האוצר לבקשות של העמותות שעומדות לקראת קריסה כלכלית. אנחנו מבקשים, אנחנו, מנהיגות אזרחית מבקשת, שרחל או שהאוצר, מישהו ירים טלפון ויגיד, בואו ניפגש ונדבר. ואנחנו גם מצפים מהפילנטרופים, אנשים בעלי הון, שיתגייסו כרגע. שימשיכו לעשות עבודה ויגבירו את המאמץ, כפי שהם בדרך כלל עושים, בסך הכל בדווקא בימי חירום. אני חושב שהדגש הוא בפירוש לא על הפילנטרופיות, אלא המערכת שתתפקד, ואז גם הפילנטרופים יהיה להם מקום איפה לתרום. צריך להדגיש את העזרה הרבה שהפילנטרופים נותנים למגזר השלישי. אבל עכשיו צריך אותם יותר מאי פעם. עוזרים, טלי, מאוד חשוב לדעת. דווקא אפופו הון חוזר, אנחנו בעמותות נותנים הלוואות אישיות כדי לחסות על ההון החוזר של... אז המסקנה היא רק שילוב של הממשלה, סיוע של הממשלה, סיוע של הפילנטרופים, ייקח את העמותות 10 צעדים קדימה. אמת. תודה רבה לשניכם. תודה לך.